פרק מספר 2 במסע שלנו עם מכבי חיפה בפיפה 23 יוצא לדרך. בואו נעשה פה איזשהו מטרת לייקים קטנה, 500 לייקים, קטן עליכם. כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אנחנו מקבלים הצעה על שון גולדברג ועל אופרי ארד, את שתיהם אני דוחה, אני כרגע לא מעוניין למכור את השחקנים האלה. עושים פה איזושהי שיחה קצרה עם מאור לוי שאומר לנו ככה שהוא רוצה לקבל יותר דקות, אני אומר לו שאני אחשוב על זה. בגלל שהעונה מאוד מאוד ארוכה ויש הרבה מאוד משחקים, החלטתי שעל חלק מהמשחקים אני אדלג, ובעצם בכל פרק אני אדלג על משחק. הפעם זה משחק גביע, שכמו שאפשר לראות אנחנו מנצחים אותו 2-1 משערים של פיירו ובן סער. עליתי פה עם מרכב של מחליפים, את האמת לא ציפיתי לנצח את המשחק הזה, סוג של ויתרתי עליו, אבל אני באמת שמח לראות שהמחליפים הצליחו לעשות את העבודה. מפה חברים, אנחנו רואים איזשהו מסע ומתן על רואי משפטי השוער, שכבר אמרתי את זה בפרק הראשון, אין לי בעיה למכור אותו. אנחנו מקבלים פה הצעה של 125,000. אני מתלבט את האמת מה לעשות, אבל החלטתי שרק אתם מחליטים. יש לכם פה בתיאור של הסרטון קישור עם סקר, אתם מחליטים מה הולך לקרות עם משפטי, ויהיה לכם פה עוד כמה החלטות בהמשך הפרק אתם תראו. ובלי יותר מדי דיבורים מיותרים, אנחנו יוצאים לדרך למשחק ליגה הראשון שלנו לפרק הזה והשני שלנו באופן כללי. במשחק ליגה בפרק הקודם, במשחק הראשון, אנחנו ניצחנו. חשוב לי מאוד ליצור פה איזשהו רצף של ניצחונות וכבר עכשיו לנצח. באחד הלייבים שעשינו דיברנו על אולטרס ATG, אני רוצה לראות את כולכם עכשיו נותנים פה לבבות ירוקים בצ'אט, תפציצו את הלבבות, תעשו כמה שיותר. מבחינת ההרכב, אנחנו עולים בהרכב הכי חזק שלנו, אני מקווה שאני לא מאמיס עליהם יותר מדי בעייפות ושבמשחק הבא אני אעלה עם שחקנים פחות טובים, אבל כרגע הכי חשוב לי זה ניצחון. ג'וש כהן, גולדברג ודילן, סונגרן בימין, קורנו בשמאל, אלי מוחמד, אצילי חזיזה, שרי, בן סער ופיירו. כבר בדקה השנייה, כדור ראשון שלנו, פיירו, נותן את המסירה הזאת לאצילי, מסתובב יפה, אצילי, מניף את הרגל לביתה, והכדור הזה לא היה רחוק בכלל, אבל זה מעל השער. דקה שישית, עומר אצילי עם הכדור שוב פעם, נותן את זה לפיירו שמסתובב, פיירו לבן סער, איזה כדור בן סער בועט ישר על השוער, הוא היה חייב לסיים את זה, וואו, איזו החמצה של בן סער. דקה תשיעית, חזיזה עם הכדור, אחד השחקנים הכי טובים שיש לנו פה, הוא ממש מהיר. חזיזה מרים את הרגל ואצילי עם ימין, מה זה הביתה הזוועתית הזאת, וואו. כמה הזדמנויות ואנחנו בינתיים רק מחטיאים, אולי עוד נתחרט על זה. דקה 25, פיירו, איזה כדור לבן סער. בן סער מסתובב, בן סער באחד על אחד מעיף את הכדור מעל השער, מה קורה להם? בן סער ואצילי פשוט לא מפסיקים להחטיא. ועכשיו בדקה 27, הלבנים בהזדמנות ראשונה, הכדור הזה באגף ימין, קורנו לא מצליח לסגור, גם דילן שם. הכדור הזה עולה הביתה הזאת, פוגשת את הרשת החיצונית, וואו, כמה מזל. דקה 35, הכדור הזה הולך קדימה, קורנו שם, מסתבך ולא מצליח, אוי ואבוי, איזה חור. חייבת לבוא פה ביתה וג'וש כהן, עם אינסטינקט מטורף, מציל אותנו. איזה לחץ, פתחנו את המשחק הזה ממש טוב, אבל פשוט אין סוף החמצות ביזיוניות, ועכשיו אנחנו רואים את הלבנים חזק חזק בתמונה. דקה 40, דילן שם נלחם, לא מצליח, הכדור הזה, איזה בלגן, מה קורה שם, נו באמת, ואנחנו מקבלים פה שער, הלבנים עולים ל-1-0, מכבי חיפה פה בשוק, כי באמת פתחנו את המשחק הזה נהדר, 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 ופשוט איבדנו אותו. אכן סוף החמצות, יכל להיות פה בכיף 2-0 או 3-0 לנו, אבל במקום זה אנחנו מאבדים את כל המומנט שהיה לנו פה. לא יודע מה קורה פה בהגנה, והביתה הזאת פשוט נכנסת פנימה. ומכאן חברים, אנחנו יורדים למחצית, מחצית סופר מתסכלת בעיניי. אבל את האמת, צריך להרים את הראש, יש עוד 45 דקות, הכל אפשרי. מבחינת נתונים, רואים, אנחנו בועטים יותר, ה-XG שלנו גבוה יותר, אחוזי שליטה בכדור נוראים, אבל לצערי אנחנו פשוט לא מצליחים לכבוש, והמטרה למחצית הזאת היא באמת להיות הרבה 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 יותר מדויקים. דקה 47, אלי מוחמד עם הכדור יכול לבעוט מפה, נותן את זה לשרי. שרי, לדולף חזיזה, שמשאיר את זה לבן סער. סער מניף את הכדור הזה, אבל הוא מגיע לידיים של השוער, חבל, אחלה של הזדמנות. דקה 56, יופי של מאבק שם של דילן, אלי מוחמד, לדולף חזיזה. חזיזה, לפיירו, צריך להחזיר את זה, זה מה שהוא עושה. חזיזה! מוציא שם את הכדור ובן סער כובש, וזה האחת אחת חברים, וואו איזה גול חשוב, תביא את הכדור, בוא ניתן פה עוד אחד. איזה יופי של התקפה, בן סער הוא באמת החלוץ הכי טוב שלנו כרגע בסגל, גם מבחינת נתונים וגם מבחינת מספרים, ודולף חזיזה, באמת המהירות שלו פה היא סופר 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 קריטית, איזה שער חשוב. מיד לאחר מכן אנחנו עושים חילוף, פיירו, בן סער ודילן בחוץ, ניקיטה, דין דוד ואופרי ארד נכנסים, הקהל עומד ומוחא כפיים. נקווה שהחילוף הזה יצליח לעשות משהו. דקה 72, דולב חזיזה,
שורף שם את האגף, מסתובב יפה, עדיין חזיזה, יכול להיכנס, יכול לבעוט, חזיזה מניף את הרגל אבל לא מצליח לעבור שם את השחקן, היה צריך לעשות את זה הרבה יותר מהיר. 12 דקות לסיום, הלבנים יוצאים קדימה, אבל סונגרן חוטף שם נהדר ומוציא אותנו. ניקיטה רוקביצה, זה חייב להיות מתפרצת מהירה. אלי מוחמד, רואה את חזיזה בשמאל, ממשיך לדור. כמה זמן, אלי מוחמד מסתובב. לשרי, יכול לבעוט. שרי חייב להניף את הרגל, אבל הוא מאבד. וואו, כמה שהמתפרצת הזאת הייתה איטית, אנחנו חייבים לשים לב לזה. דקה לסיום, שרי מאבד את הכדור הזה שחזיזה נותן לו, והלבנים יוצאים קדימה, שתי דקות תוספת, זו הזדמנות האחרונה למשחק הזה. אוי ואבוי, אם נפסיד את זה, זה יהיה סופר כואב. תראו את הריצה הזאת שם, באגף ימין. גולדברג לבד באמצע. גולדברג מצליח לחטוף את הכדור הזה, מוסר, וואו, והכדור הזה מתגלגל החוצה, והנה גם באה שריקת הסיום. כמו שאפשר לראות, ברק בחר, שזה אנחנו בעצם, לא רוצה בכלל, כי באמת, הייתי חייב לנצח את המשחק הזה, אין מה להגיד, יותר הזדמנויות, אני בטוח, וזה בטח במחצית הראשונה, תראו את הנתונים, זה פשוט כואב, 8 בעיטות שלנו לעומת 3 שלהם, החמצות מזעזעות, חייבים לשים לב לזה, אני מתחיל כבר לחשוב על רכש, אבל אין מה לעשות, זה מה שיש, וגם במסיבת עיתונאים, אני קצת מוריד לחבר'ה את המורל, אבל זה מה שצריך לעשות, אני אומר שאני חושב שהיינו חייבים לנצח את המשחק הזה, אני באמת מאמין בזה, אבל מה שכן, אני גם מנסה להרים פה את המורל, ואני אומר לעיתונאים שאנחנו ננסה להישאר ביחד, ואני מבטיח את זה שנשאר כקבוצה אחת, כי באמת, לא נורא, לא הפסדנו את המשחק, בסך הכל סיימנו בטקו. ועכשיו חברים, כמו שראיתם בתיאור של הסרטון, הכרזה על הסדרה הבאה בערוץ, פרו-קלאבס, חברים, בפיפה 23. אני יודע שהרבה מכם לא מכירים את המוד הזה, זה מוד פשוט מטורף, בעיניי זה המוד הכי כיף שיש בפיפה, וזה אחד הדברים שאני יותר נהנה לשחק בהם. מה שקורה בעצם זה שכל אחד שולט רק בשחקן אחד. לצורך הדוגמה, אני החלוץ, אז אני החלוץ של הקבוצה. כל אחד הוא רק שחקן אחד, אבל באמת משחקים נגד שחקנים אמיתיים. חצי מהקבוצות זה חצי בוטים, חצי אמיתיים. יש פה דיוויז'נים, עולים ברמות. אני אעשה על זה סרטון שלם שאני אסביר את הכל, אבל אני רוצה שתרשמו לי בתגובות מי פה משחק פרו-קלאבס והאם אתם אוהבים את המוד הזה, וזה הפרק החדש שייצא ממש בקרוב. ומכאן חברים, אנחנו יוצאים לדרך למשחק ליגה השני לפרק הזה והשלישי בכלל. משחק חוץ, אני חייב לנצח אותו. אני רוצה להתחיל פה רצף של ניצחונות. יש לנו ניצחון וטקו אחד. אחרי הטקו הקודם, זה הזמן לנצח ולהראות שאנחנו יודעים לנצל מצבים. בגלל ככה, המשחק הקודם, יש פה כמה שחקנים שיצאו החוץ הנטו מעייפות. אני מקווה שזה לא ישפיע יותר מדי, אבל אני צריך לסמוך על הספסל שלי ואני נותן להם צ'אנס. ג'וש כהן, רז מאיר, אופרי ארד, דילן, סן מנחם, ג'אבר, דין דוד, חזיזה, אבו פני, בן סער ופיירו. אתם רואים, זה הרכב שונה לגמרי ממה שהיה. אני סומך עליהם. בוא נעשה את זה, אין מקום לתירוצים. דקה חמישית, הקבוצה הביתית יוצאת קדימה, מספר 6 עם הכדור, מוסר את זה, סמית מסתובב שם, אבל דילן במקום, יפה מאוד. סן מנחם עכשיו, שולח שם את דולף חזיזה, כמה שהוא מהיר, חזיזה, דואר קדימה, חייב ללכת עד הסוף. חזיזה נכנס, חייב למסור, חייב לבעוט, אבל חזיזה פשוט רץ לידיים של השוער, אני לא מאמין שזה לא נכנס. דקה 18, אבו פאני שוב פעם לחזיזה, חזיזה דוהר, חייב למסור את זה. חזיזה, מניף את הרגל, לאן אתה מוסר, דולף חזיזה, כמה יכולת יש לו, אבל איזה קבלת החלטות נוראית, ממש בפס האחרון, כבר פעמיים שהוא עושה את זה. דקה 20, השחורים יוצאים קדימה. צריך לבוא פה בעיטה, אבל רז מאיר יפה מאוד, מציל אותנו כאן, וג'וש כהן קולט את הכדור הזה. דקה 25, רז מאיר, באגף ימין, חייב להרים את הכדור הזה טוב, מאיר מכניס את זה לדין דוד, שלא מצליח לבעוט את זה. איי איי, יופי של הזדמנות. דולף חזיזה, מקביע שם את הכדור, אופי ירד נוגח, ווואו, הבלם שם מציל את זה מהקו, ואיכשהו השוער תופס את זה בסוף. איזו הזדמנות נהדרת. דקה 32, דין דוד. צריך לבעוט, צריך למסור, דוד מסתובב, נותן את זה לאבו פני, שבועט את זה מזעזע עם רגל שמאל, והבלם עוצר את זה שם. דקה 37, שוב פעם דין דוד, לפיירו, לא מורגש בכלל, נותן את זה לבן סער. סער, מסתובב, זה הולך לחזיזה. חזיזה מניף את הרגל, ואיזו בעיטה רעה, באמת, כמה יכולת יש לו, אבל כרגע הוא לא מצליח באמת לעשות עם זה משהו אמיתי במשחק הזה. ג'אבר עובר עם רגל שמאל ווואו, איזה הזדמנות מצוינת ואיזו הצלה של השוער, אני לא מאמין שזה לא נכנס. מכאן אנחנו יורדים למחצית, אנחנו שולטים הרבה יותר בכדור מעט, אבל תראו את הבעיטות, 8 בעיטות במחצית מול בעיטה אחת, ועדיין זה 0-0. חייב להשתנות פה משהו, אנחנו רואים את זה כבר 2 משחקים רצוף, זה כבר מתחיל להדיג אותי,
אין פה סיומת. דקה 48, דין דוד נותן את זה לרז מאיר. רז מאיר מגביע את זה רע מאוד לידיים של השוער. דקה 55, השחורים יוצאים קדימה, הכדור הזה באגף ימין. מספר 9 עם הכדור, מחזיר את זה. איזה בלגן שם, דילן יוצא לחטוף. דילן לא מצליח, והבעיטה הזאת לידיים של ג'וש כהן, אבל מה השופט מצביע על הנקודה הלבנה, נותן פה צהוב לדילן, לא ברור לי למה. חייבים לראות את זה עוד פעם, אני לא מבין מה הוא רוצה בכלל. בוא נראה את הבעיטה הזאת, הולכת לאמצע, מה קרה פה? מה ראינו פה עכשיו? אני לא יודע, אבל יש פה 1-0, ג'וש כהן לא מצליח לקלוט הפנדל הזה, אין מה לעשות, 30 דקות לסיום, דין דוד בועט, אנחנו חייבים להתעורר, חייבים להתעורר, יש לנו זמן, בואו נעשה את זה. ג'אבר עכשיו עם הכדור, נותן את זה לאבו פני, פני, עם העקב, איזה כדורגל, וג'אבר כובש, וואו חברים, איזה שער ענק, תביא את הכדור, איזה כיף חברים, שער ענק, ג'אבר ואבו פני, שניהם בדרך כלל לא משחקים ולא פותחים, אבל הפעם, מהלך ענק שלהם, וזה באמת חומר למחשבה, איזה כדור של אבו פני, וג'אבר מגלגל את זה פנימה. מיד לאחר מכן אני עושה חילוף, אני מכניס את צ'יבוטה ומוציא את פיירו שבכלל לא הורגש, לצ'יבוטה יש נתונים לא כל כך טובים, אבל בוא ננסה ונראה מה הוא שווה. 14 דקות לסיום, הכדור הזה באגף ימין, סן מנחם שם, עוברים אותו שם בקלות, מנחם עדיין רודף, זה לא נגמר. עכשיו תגיע בעיטה, אבל דילן מצליח לעצור את זה, הבעיטה השנייה, איכשהו ג'וש כהן מצליח להדוף את זה החוצה. אני מנסה לעשות פה איזשהו חילוף, באמת, סוג של אימור, דין, פאני, שר ורז מאיר בחוץ, ניקיטה, מאור לוי, נטע לוי וקורנו נכנסים. בואו ננסה, אולי זה יצליח איכשהו לשפר פה את המשחק ב-12 דקות שנשארו. בינתיים אבל, השחורים בהזדמנות, הכדור הזה יצא למספר 6, באגף שמאל. בואו נראה את ההזדמנות הזאת. איזה לחץ, אוי ואבוי, אסור לקבל פה גול, אסור לקבל פה גול, הנה המסירה, הנה הבעיטה, הכדור הזה נכנס, אבל וואו, איזה מזל, הכוון מניף שם דגל, וואו, איזה מזל, כבר הייתי בטוח שזה בפנים, תודה לך הכוון. דקה 85, נטע לוי עם הכדור, מסתובב שם יפה, עדיין נטע, צריך להוציא שם מסירה, אבל נטע מאבד את זה, אוי ואבוי, יופי של לחץ, נטע לוי סוחט שם עבירה, זה הזדמנות נהדרת. יאללה חברים, בואו נעשה את זה, 3 דקות לסיום, הכל אפשרי, הכל פתוח, הזדמנות ממצב מסוכן, אנחנו חייבים לעשות את זה, הכל תלוי בהתקפה הזאת, אם אנחנו כובשים פה, אנחנו מנצחים את המשחק הזה. ג'אבר, מקביע את הכדור, oh, no. מה זה? מה זה ההגבהה הזאת של ג'אבר, אוי ואבוי, איזה עיבוד, והנה מגיעה שריקת הסיום חברים, אני לא מאמין שראינו את זה. שוב פעם, משחק מאוד מתסכל שאנחנו מקבלים בו רק נקודה, היינו חייבים לנצח את המשחק הזה, זה כבר משחק שני ברציפות שאנחנו הרבה יותר טובים מהקבוצה השנייה, ובסוף יורדים רק מנקודה, וזה נטו כי אנחנו לא מצליחים לנצל הזדמנויות. אנחנו עם 9 הזדמנויות מול 5 על היריבה, הפעם הם שלטו יותר בכדור, מחצית שנייה לא טובה שלנו, ואני חייב איכשהו לעורר את השחקנים, אנחנו אחרי 3 מחזורים, ניצחון, שתי תוצאות אקו, סך הכל עם 5 נקודות, מקום עשירי, מקום ראשון עם 9 נקודות, 4 הפרש, העונה עוד ארוכה, הכל פתוח, אבל לא רציתי ככה להתחיל את העונה. עכשיו חברים, אתם יכולים לרדת לסקר שנמצא בתיאור, יש פה 3 שחקני רכש, 3 מהנוער, אני רוצה שתגידו לי את מי מהם להביא, אתם מחליטים, מה שאתם מחליטים, אני עושה. יש פה 3 שחקנים, אני מוכן לעלות כרגע שחקן אחד, מי שיקבל את הכי הרבה אחוזים בסקר שאתם מצביעים עליו, רק אתם מקבלים את ההחלטה, מה שאתם אומרים, אני עושה. יש פה את 3 השחקנים, אני מראה לכם עכשיו את הנתונים שלהם. כמובן שהשחקן למעלה, השחקן עם הנתונים הכי טובים, ובאמת הוא יכול לשדרג אותנו. אבל שוב, אם תחליטו שאתם לא רוצים אותו, ושאתם רוצים שחקן בעמדה אחרת, אחד מהשניים האחרים, מה שאתם קובעים, אני עושה, וזה מה שהולך להיות לאורך כל הסדרה, אתם הולכים להיות העוזרי מאמין. וזהו חברים, זה היה הפרק של היום, מקווה שנהנתם, תרשמו לי בתגובות, מה אתם חושבים שאנחנו צריכים לעשות, מה דעתכם על הפרק, אני אוהב אתכם המון, אנחנו נתראה בפרק הבא. עוד מעט גם יצא סדרה חדשה לערוץ. אוהב אתכם המון. יאללה.